תודה רבה, ואנחנו עוברים לשמוע את הפרספקטיבה של הסנגוריה על, בכלל על החוק. אני יודעת שלסנגוריה הייתה לא מעט ביקורת על חוק הגנה לציבור, אבל אני חושבת שגם זה יהיה נכון לומר שהייתה הבנה שזה אחד החוקים המאוזנים ביותר אם משווים למדינות מערב אחרות. ואני מתכבדת להזמין את עורך דין ניר רהט, ראש מחלקת פסיכיאטריה וייצוג עברייני מין מהסנגוריה הציבורית במחוז תל אביב. טוב, צהריים טובים לכולם. אנחנו ביום עיון בנושא פדופיליה, יום שאורגן על ידי המועצה הלאומית לשלום הילד בין היתר, ואני כאן נציג הסנגוריה הציבורית, שזה המוסד שבעצם מייצג את רוב הפדופילים במדינת ישראל. אנחנו דואגים להם, אנחנו מייצגים אותם, נלחמים למען הזכויות שלהם. זהו, אז אני... זה ברור לי ולכם שאני לא במגרש הביתי שלי, היו כאלה שהציעו לי לבוא גם עם קסדה ושכפץ, ויתרתי על זה, ואני מקווה שאני יעבור בשלום ואני אשרוד, כן, את ה... רק מהביקורות ששמעתי שספג ראש היחידה המפקחת, הבנתי מה צפוי לי, כי הביקורת כלפיו זה שהוא לא מספיק קשוח, אז מה מצפה לי? יש פה משטרה להגן עליך. כן, 100%, אוקיי. יש פה גם משטרה. אבל למרות הקושי, ועוד פעם, ולא שאני, יש לנו גם ביקורת על החוק, ואני גם אשמיע אותה, אבל אני חושב שלמרות הכל יש לנו גם בהחלט אינטרסים משותפים שאנחנו יכולים לקדם, ואני אנסה גם לדבר עליהם קצת. ככה, העיקר באמת זה החוק, אבל עוד לפני החוק, אז באמת העניין הזה של העיסוק הזה שלי, שאני גם נציג לסנגור, אבל גם, אני גם סנגור ציבורי, ויצא לי לייצג פדופילים מסוכנים, אז העיסוק הזה לא מעורר אהדה גדולה, לא רק פה היום, אלא בכלל בקרב הציבור, ובכל שיחת סלון, הדבר הראשון שהעיסוק שלי איך שהוא צץ, אז השאלה הראשונה בכל מיני וריאציות נשאלת, איך אתה יכול לייצג אדם שאתה יודע שהוא אשם, וכמובן אחרי זה בא או רוצח סדרתי או עבריין מין סדרתי. זה שתי הדוגמאות. עבריין מין נתפס הרבה פעמים בצדק כמשהו מאוד מאוד מפחיד, זה נובע מן הסתם מן השילוב הזה שמקובע בקרב התפיסה בכלל בציבור, השילוב הזה שמצד אחד יש לנו עבירות שהפגיעה בהם באמת היא מאוד מאוד קשה, באמת מקבילה לרצח, מדובר על, גם אם לא לרצח פיזי, זה רצח של נפשו של הקורבן, והרטוריקה הזאת היא לא רק בקרב הציבור, היא גם מופיעה בפסקי הדין, וזה דבר אחד, זה בשילוב של הדבר השני, שזה הרצידיביזם בעצם, שזה בעצם פצצות מתקתקות, והשילוב הזה באמת יוצר פאניקה, פחד, סלידה כמובן, גם כלפי הפדופילים, ומן הסתם גם כלפי אלה שדואגים להם. אז אני, לפני שאני אגע בחוק, באמת ממש על קצה המזלג לעניין הייצוג עוד בתיק הפלילי, על העניין הייצוג של הפדופילים, אז קודם כל בכלל בעבירות מין, אתם יודעים, עבירת מין מורכבת בעצם בשני יסודות בסיסיים, שזה האקט המיני עצמו, מלווה בחוסר הסכמה חופשית. צריך ששני הדברים האלה יתקיימו כדי שתהיה עבירת מין. והרבה פעמים, בהרבה תיקים פליליים, המחלוקת היא לא סביב עניין האקט המיני, אלא רק לעניין ההסכמה. כלומר, אין מחלוקת, קוימו יחסי מין, המלחמה של הסנגור זה להוכיח שבעצם הדברים נעשו בהסכמה, המלחמה הזאת בדרך כלל כרוכה באי נעימות, נגדיר את זה ככה, בטח ובטח של המתלוננת שנחקרת בחקירה נגדית, ומנסים, והסנגור לפחות מנסה להראות ולהצביע על ההתנהגות שלה לפני, אחרי, תוך כדי, לפעמים גם על התנהגות במקרים קודמים, דבר שהוא מאוד מאוד מן הסתם לא נעים. דווקא בייצוג פדופילים הדבר הזה לא קיים. החוק קבע קיום אקט מיני כלשהו עם ילד שהוא מתחת לגיל 14,
אין פה הסכמה חופשית, גם אם הילד רצה, גם אם הילד יזם ופיתה, כשזה לפעמים טענות, אני אומר את זה כטענות שלפעמים הלקוחות שלנו מעלים. אז לקוח כזה שלי שמעלה כזאת טענה, אני כמובן מיד משתיק אותו ואומר, גם אם זה נכון, גם אם זה נכון, זה כמובן לא יעזור לנו. אז בתיקי פדופיליה בכלל אין עניין של הסכמה, מתחת לגיל 14 זה קבוע מבחינה סטטוטורית, אין הסכמה חופשית. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה בכלל, זה העניין של החקירות הנגדיות. אין לנו חקירות נגדיות. שוב, חקירה נגדית, בטח ובטח במסגרת תיק פלילי, זה משהו שהוא מאוד מאוד לא נעים לקורבן. כשאנחנו מדברים על ילד שהוא מתחת לגיל 14, הוא נפגע בעבירת מין, הוא נחקר על ידי חוקר ילדים שמקליט גם את את הרעיון או את החקירה, ובשלב המשפט, אם הוא עדיין מתחת לגיל 14, צריך אישור של חוקר ילדים לאפשר לו להעיד, ורק כאשר חוקר הילדים בטוח שהחקירה הנגדית לא תסב לו נזק נפשי, ניתן היתר, ובדרך כלל הוא לא ניתן. אז כמעט, כמעט תמיד, מאוד מאוד נדיר שאנחנו בכלל חוקרים ילדים, חוקרים בחקירה נגדית בבית משפט ילדים שנפגעו בעבירות מין. זה נקודה שנייה. נקודה שלישית היא כך, דווקא במקרים הקשים ביותר, של פדופיליה, דווקא במקרים האלה של אותו פדופיל מתקתק, אותו אדם שהולך ברחוב ובגנים הציבוריים ומפתה ילדים תמימים ואונס אותם באכזריות, בתיקים האלה הרבה פעמים המחלוקת היא סביב הזהות של העבריין, כלומר נתפס אדם, מעמידים אותו לדין, והטענה, ואין מחלוקת שבוצע עבירה, אותו ילד נמצא, מדמם, חבול, אז זה ברור, אם ברור שבוצע בו עבירת מין, והמחלוקת היא סביב עניין הזהות. הנאשם אומר, אוקיי, הילד הזה נפגע, אבל זה לא אני. ודווקא במקרים האלה, העבודה של הסנגוריה היא כל כך חשובה, לא רק בגלל העונש הצפוי אם וכאשר הוא יורשע, אלא גם בגלל העיקרון הזה שעומד מאחורי, בין היתר גם עומד מאחורי העניין הייצוג, זה העניין של עדיף, ופה אני מניח כבר אני אעורר קצת עדים, עדיף 100 עבריינים אשמים בחוץ מאשר חף מפשע אחד בכלא. זה אמרה, אפשר להתווכח כמובן על היחס, 1 ל-100, 1 ל-10, הרמב״ם מדבר על 1 ל-1,000, אבל מה שעומד בבסיס של הרעיון הזה, של האמרה הזאת, זה שזיכוי שווא הוא כמובן דבר לא רצוי, הוא דבר רע, אבל הוא פחות גרוע מהרשעת שווא. הרשעת שווא, שולחים אדם חף מפשע לכלא, זיכוי שווא, שולחים אדם אשם לחופשי. דווקא במקרים האלה שתיארתי, במקרים הקשים האלה, הרשעת שווא היא ודאי וודאי חמורה. וכל זה למה? כי בוא נחשוב על הנזק שנוצר. ברגע שיש לנו זיכוי שווא, מה החשש, מה הנזק, ששחררנו עבריין, ואם הוא פדופיל, אז רצח קטין נוסף, נכון, אני מסכים, וזה באמת דבר מאוד מאוד חמור, אבל מה קורה בהרשעת שווא? בהרשעת שווא, קודם כל אנחנו שולחים אדם חף מפשע, שלא עשה את המעשה, לכלא, הורסים את חייו שלו. והטענה שעולה, רק שנייה, והטענה היא הרבה פעמים, בקרב הסנגוריה זה, שברגע שהורסים חיים, פה יש בהרשעת שווא הרסנו את חייו של אדם חף מפשע, הרסנו את זה באופן ודאי, לעומת זיכוי שווא שמדבר רק על פוטנציאל, אוקיי? אבל זה לא כל העניין בסיפור הזה הספציפי, למה? כי חוץ מאותו אדם שהורשע לשווא והרסנו את חייו, איפה הפדופיל האמיתי? אמרתי, אין מחלוקת שבוצע עבירה, אז בעצם הנזק הוא כפול, הוא מכיל בתוכו גם את הנזק של הזיכוי שווא. אוקיי? בסיטואציה של הרשעת שווא, יש לנו גם אדם שאנחנו רוסים לחינם את חייו, וגם פדופיל שממשיך להסתובב בחובות, ואף אחד לא מחפש אותו, כי כולם בטוחים שתפסנו את האדם הנכון. נקודה רביעית ואחרונה, זה, כמו שאתם בטח יודעים, בכלל לא רק בתיקי עבירות מין, באופן כללי במדינת ישראל רוב התיקים לא מגיעים בכלל להתדיינות מבחינת הראיות, רוב התיקים מסתיימים בהודיה, כלומר הנאשם מגיע ומודה, בדרך כלל זה במסגרת הסדר טיעון, לא תמיד. ברוב התיקים המאבק
של הסנגוריה הוא בכלל לא סביב עניין האשמה. המאבק הוא סביב עניין העונש. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הגזרה הזאת של ענישה, אז יש כמובן שיקולי ענישה שונים. יש לנו את הגמול, יש לנו את הרתעת היחיד, הרתעת הרבים, מניעה. ומה מיוחד באינטרס השיקומי הזה? להבדיל מהאינטרסים האחרים, שהוא בעצם אינטרס משותף. בראש ובראשונה ברור שהוא אינטרס של הנאשם עצמו, הוא רוצה לשקם את חייו, וככה הוא גם ממתיק את עונשו, וגם משנה את חייו, ובעצם מקטין את הסיכויים שהוא בעצם ימשיך ויסתבך ויחזור שוב לכלא. זה מצד הנאשם, אבל כמובן שזה אינטרס של החברה. במיוחד כשמדובר בפדופילים שסובלים מסטייה מינית. כל עניין ההרתעה הוא כמובן בכלל לא פקטור, אוקיי? אף עונש חמור ככל שיהיה לא ירתיע פדופיל שסובל מסטייה מינית חמורה והמסוכנות שלו גבוהה, לא ירתיע לא את הפדופילים ברחובות, כלומר אף פדופיל ברחוב לא יחשוב שהוא לא יבצע את העבירה בגלל שהוא שמע בעיתון שפדופיל אחר נכנס לעשר שנים, וגם מבחינת הרתעת היחיד, פדופיל שנכנס לכלא וריצה עונש מאוד מאוד ארוך, ביום שהוא משתחרר, אם לא טיפלנו, אם לא שיקמנו, זה ברור שהוא עדיין פצצה מתקתקת. ולכן פה האינטרס הוא באמת, האינטרס השיקומי הוא אינטרס משותף בעצם לשני הצדדים. עכשיו באמת אני אגע בחוק. אז כמו שכבר נאמר, הסנגוריה מעולם לא התנגדה לחוק, גם סביב הדיונים, סביב הצעת החוק, מעולם הסנגוריה לא התנגדה. הסנגוריה בהחלט מבינה את הצורך שיש באמת חשש ממשי לגבי סוג מסוים של נאשמים, שבאמת מתקיים אותו שילוב שמצד אחד העבירות הן עבירות חמורות מאוד, הפגיעה היא פגיעה קשה מאוד, לצד רצידיביזם. ולכן באמת במקרים הקשים האלה יש באמת אינטרס לנסות ולמנוע את העבירות, גם במחיר של פיקוח ומעקב ובעצם פגיעה בזכויות יסוד. זה לא אומר שאין לנו ביקורת, יש לנו ביקורת על החוק ואני אגע בביקורת. אבל לפני שאני אגע בביקורת, באמת, כפי שגם נאמר, יחסית למדינות אחרות, ואני מדבר עכשיו מנקודת מבט של הסנגוריה שדואגת ומטריעה כנגד פגיעה בזכויות יסוד, יחסית מצבנו טוב יחסית למדינות העולם, בטח ובטח ארצות הברית, יחסית החוק הוא בסופו של דבר איזשהו איזון יחסית בסדר. יחד עם זאת יש לנו ביקורת. אז ככה, קודם כל הסנגוריה הציבורית מייצגת את רוב רובם של הפדופילים במסגרת ההליכים, במסגרת החוק הזה, חוק הפיקוח, מוגשת הבקשה, מתקיים דיון בפני השופט, ברוב המקרים באמת סנגור ציבורי הוא זה שמייצג, אנחנו מייצגים אותם, אנחנו נלחמים למענם, ככה. אז אמרתי, אנחנו מייצגים, אנחנו מתנגדים, הבקשות מוגשות על בסיס הערכת מסוכנות שנערכת, אנחנו הרבה פעמים מתנגדים להערכת המסוכנות, אנחנו מתנגדים לשורה התחתונה, לתוצאה, לפעמים אנחנו מתנגדים באופן גורף לצו כולו, כי אנחנו חושבים שהמסוכנות היא בעצם נמוכה, ואפשר להוציא צו כנגד, רק כנגד העבריין שנקבע שהמסוכנות שלו היא יותר גבוהה מנמוכה, אז במצבים האלה אנחנו מתנגדים לצו כולו, במצבים אחרים אנחנו לא מתנגדים לצו כולו, אנחנו מתנגדים לחלק מההגבלות שמתבקשות, אנחנו מתנגדים לפעמים לחלק מהסמכויות שמתבקשות לקציני הפיקוח. ואנחנו גם, הרבה פעמים כן, יש לנו גם ויכוחים לגבי בכלל התוקף של הערכת המסוכנות מבחינה מקצועית, לאו דווקא משפטית, אבל את זה אני אשים בצד ואני בעצם אמקד את הביקורת שלנו, של הסנגוריה, לגבי החוק הזה בשתי נקודות. נקודה אחת זה ההיקף של תחולת החוק, והנקודה השנייה זה באמת העניין של השיקום שלא נכנס עדיין לתוקף. זה שתי הנקודות שאני רוצה לדבר עליהן. מבחינת היקף תחולת החוק, שוב, חשוב להבין, אני יודע שבטח ובטח בעיניכם הפגיעה בעבריין המין מתגמד אל מול הפגיעה בקורבן שהיה ובקורבן הפוטנציאלי, כמובן שאין מה להשוות, אבל עדיין חשוב להבין את זה. מדובר כן בפגיעות
בזכויות יסוד, מדובר לא רק זה, אנחנו פוגעים בזכויות יסוד לאחר כבר ריצוי העונש, זאת אומרת, האדם עשה את מה שעשה, קיבל את עונשו, ועדיין אנחנו ממשיכים לפגוע בזכויותיו הבסיסיות ביותר. שוב, אני אומר, לא שזה לא, יש מקרים מסוימים שזה מוצדק. הטענה של הסנגוריה, שזה מוצדק אך ורק באמת במקרה הקצה. אך ורק כאשר באמת מתקיים השילוב הזה של מסוכן, של פגיעות מאוד חריפות ורצידיביזם או מועדות מאוד מאוד גבוהה, בשיעור מאוד מאוד גבוה. הפגיעות הם לא, שמעתם פה את הדובר שלפני, את המפקד היחידה. הוא אומר, המטרה שלנו זה לשבת להם על הווריד. זה מה שהוא אמר. המטרה שלנו זה לעקוב אחריהם, שהם כל הזמן ידעו שהם במעקב. לא אמרתי. בבקשה, אנחנו, הזמן שלנו קצר, אז בבקשה בואו נאפשר לו לסיים את הדברים. שוב, 4 דקות, 100%. אז עוד פעם, ממש על קצה המזלג, אני רק בכל זאת, למרות שאני יודע איפה אני עומד, אני בכל זאת חושב שראוי להדגיש את זה. זה מוצדק, אבל זה מוצדק במקרים הקיצוניים, ואנחנו מסכימים, אבל צריך לבדוק מתי כן ומתי לא, אוקיי? כמו שאמרתי, ההגבלות הם פוגעים בחופש העיסוק, בחופש התנועה, בזכות לפרטיות, מפתיעים אותם, הסמכויות הן סמכויות מאוד מאוד רחבות שניתנות לקציני המבחן. שוב, זה קציני פיקוח, סליחה, קציני פיקוח, ושוב, אני אומר, זה אולי מוצדק, אבל זה לא מוצדק תמיד. למשל, עניין הרצידיביזם, באופן כללי, החוק הזה חל לא רק על פדופילים. דווקא הפדופילים יש לנו באמת פחות ויכוח, כי בדרך כלל באמת אדם שסובל מסטייה של פדופיליה, אז באמת מתקיים בו אותו, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל מתקיים בו באמת אותו שילוב מאוד מאוד מסוכן, שאז באמת אולי זה מוצדק, אבל החוק הזה חל על כלל עברייני המין. ובניגוד לדעה הרווחת, מחקרים אומרים שדווקא שמשווים את כלל עברייני המין לעבריינים אחרים, דווקא הרצידיביזם הוא לא גבוה במיוחד, להפך. רצידיביזם של עברייני מין הוא יחסית נמוך לעבריינים מסוג אחר, עברייני רכוש, עברייני אלימות, עברייני סמים, וזה נכון, וזה נובע ממחקרים, זה נובע גם מנתוני שב"ס, וגם כשאני לוקח בחשבון את העניין של התת דיווח, עדיין רוב המחקרים מצביעים על כך שכלל עברייני המין, השיעור, המועדות שלהם נמוך יחסית לעבירות אחרות, אוקיי? בתוך הקבוצה הזאת של עברייני המין, אכן קיימת תת קבוצה, ואותם צריכים לאתר, ורק, ואך ורק בהם צריך לטפל. כמו שנאמר מבחינת יחידת הפיקוח, יש לו 700 ומשהו מפוקחים, שרק 200, סדר גודל, 230 פדופילים מקרב כל ה-700. אני חושב שזה לא מוצדק לפגוע בכאלה שהמסוכנות שלהם היא לא גבוהה, או לחילופין בכאלה שהפגיעות שלהם הן לא פגיעות חמורות. החוק הזה חל גם על עברייני מין שמחזיקים חומר פדופילי, או לחילופין על מציצנות, או על מעשים מגונים, גם כשהם יחסית קלים. אני לא חושב שזה מוצדק לפגוע גם בהם. מעבר לכך, עכשיו זה אני בטוח, יכול מאוד להיות שלא שכנעתי אתכם בטיעון הזה, אבל יש עוד שני טיעונים שכן אולי יכולים לדבר אליכם. אחד, זה יש חשש מפיקוח עודף. יש בהחלט מחקרים ואנשי מקצוע שמדברים על כך שבמצבים מסוימים יכול בהחלט להיות מצב שאדם לא זקוק, לא צריך את הפיקוח, ודווקא הפיקוח גורם למסוכנות. הפיקוח, עודף פיקוח יכול לגרום למסוכנות במקרים הלא מתאימים. אתם צריכים להבין, אחד, וגם מפקד היחידה דיבר על זה. נכון, אז אני אומר, אתם צריכים להבין את זה גם. אני צריך לסיים, אז צריכים להבין את זה ברגע שעוקבים אחרי בן אדם, שלצורך העניין הוא עבריין מין שהשתחרר מהכלא, אנחנו מאוד מאוד מקשים על החיים שלו. כשאנחנו מקשים על החיים שלו, אנחנו מקשים על הקליטה שלו, על ההשתלבות שלו בחברה, אנחנו גורמים לו לשוטט ברחובות. וזה דווקא יכול לגרום להעלאת המסוכנות. זה אחד.
דבר שני, זה מבחינת המשאבים. המשאבים של יחידת הפיקוח מצומצמים. אם היינו מצמצמים את המפוקחים רק, אך ורק, לאלה שהם מאוד מאוד מסוכנים, יכול להיות שדווקא הפיקוח, איפשהו באמת נדרש, היה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר זה. טוב, לא יצא לי לדבר על השיקום, אני מניח אבל שזה דבר שהוא כל כך ברור, ששיקום, ששיקום, לא פותחים לשאלות, שנייה, בבקשה. אני בטוח שעניין השיקום, עוד פעם, אני מאמין שאני מתפרץ פה דלת פתוחה. בעניין השיקום אני לא מאמין שיש לנו איזשהו ויכוח שפיקוח לבדו לא מספיק. דרך אגב, יש גם ספרות מקצועית שמדברת על כך שפיקוח ללא שיקום גם כן יכול להגביר מסוכנות, אבל נשים את זה בצד. השיקום הוא בהחלט מטרה משותפת של שנינו, ולא חייבים להמתין עד אוגוסט 13 ואוגוסט 14 על הפעימות הראשונה. צריכים לעשות את זה כמה שיותר מהר. ופה האינטרס הוא משותף, ואני, כמו שאמרתי, מתפרץ את זה לתקופה. תודה.